תגיד משהו יפה. משהו יפה? זה גם טוב. תגידי משהו יפה. קשה לזורחת כל יום. אלעד. אלעד בברכה. טוב, ניצה. ניצה? תגידי שלום. יופי. איך קוראים לך? זאת אורלי. ועל יד אורלי יושבת? על יד אורלי יושבת? עדי. ואז פלגוש. ורחלי. והמוסיקאית שלנו. והפוטוגרפית. זהו, זה וידאו. אני לא צריכה לעשות... כן. וזה אני.